טוב, אז שלום. אני הולך עכשיו להסביר קצת רקע על הפרויקט שלנו. הפרויקט שלנו זה בעצם אפליקציה לשתי פלטפורמות של אנדרואיד ושל iOS. אנו נבנה את האפליקציה בעזרת פריימוורק שנקרא איוניק. איוניק זה פריימוורק שדרכו אפשר לכתוב אפליקציה בשפה וויבית כמו HTML, CSS, אנגולר וכל הדברים האלה, ובעצם בסוף לעשות לה בילד או לדמות אותה בעזרת פקודות של איוניק, עכשיו תכף נראה, ואז היא תתאים לכל הפלטפורמות. טוב, אז אני אסביר קצת על הקבצים של האפליקציה. בואו ניכנס לקליינט סייד. פה יש לנו קליינט סייד, זה שבתוכו יש את האפליקציה, והסרבר סייד בתוכו יש את האתר שדרכו בעלי העסק של האטרקציות או של המלונות והמסעדות דרכו נכנסים, נרשמים, ואז הנתונים נשלחים לדאטאבייס, ומשם נשלוף את הנתונים אל תוך האפליקציה שלנו. טוב, אז אנחנו עכשיו בתוך התיקייה של הקליינט סייד, שבעצם זאת האפליקציה שלנו. מה שאנחנו עושים, אנחנו נכנסים לגיט פאש, ומפה אנחנו כותבים איוניק סטארט, ואז הוא מכין לנו, אני לא הולך לעשות את זה עכשיו, הוא מכין לנו את סביבת העבודה, שבעצם בתוכה את כל הקבצים של האפליקציה, כל הפאקג', כל הקבצים של התמונות, הדפים של אנגולר, הכל. הקוד, אני אראה לכם קצת את הקוד. פה יש לכם את הקוד, יש בו את כל הפייג', אבל כל פייג' יש לנו את ה-HTML שלו, CSS וה-TypeScript, שבעצם זה משמש לשפת אנגולר 2. אני הולך עכשיו להדגים לכם קצת על המוצר שעשינו, על האב טיפוס שעשינו. אז איך אנחנו מדגימים את זה באיוניק 2, או איוניק באופן כללי? איוניק מאפשרת לנו לדמות את האפליקציה דרך פקודה שנקראת איוניק סרב. איוניק סרב, אם אנחנו כותבים את זה, אז הוא פותח לנו הוסט לוקלי, לוקל-הוסט, עם הצגה של האפליקציה בכל הפלטפורמות. טוב, אז אחרי שכתבנו את הפקודה של איוניק סרב, מציג לנו את כל הפלטפורמות בדף אחד, בדף דפן שלנו בכרום, עם הוסט לוקלי. אז בעצם מה שאנחנו רואים פה זה מסך הקבלה של האפליקציה. פה יש מקש התחל, פה יש לנו סלייד, איזה תמונות קטנות ככה שיהיה נעים למשתמש, ואז אנחנו פה לוחצים התחל. התחל לוקח אותנו למסך הבית. פה יש את כל הרשימות של הדברים שאנחנו מציגים. יש לנו פה את המסעדות, מלונות ואטרקציות. פה יש לנו את הסלייד מניו, מפה אנחנו יכולים להגיע לכל הדפים האחרים. ולמטה יש לנו את הדפים של מועדפים. פה יש בעצם כל משתמש שיראה איזושהי אטרקציה או מלון או מסעדה כלשהי, יהיה לו שם כפתור שאם הוא לוחץ עליו אז מיד זה יועבר לדף של המועדפים ויציג לו את זה פה. את החיפוש שיש לנו, זה בעצם יש לנו 3 סוגים, שזה לינה, אוכל ואטרקציות. פה הוא יוכל לרשום את מה שהוא רוצה. אחרי שהוא רושם מה שהוא רוצה, הוא יראה את זה ברקע פה על המפה, כנקודה על המפה. ופה אנחנו חוזרים למסך הבית. זה לאנדרואיד. אותו הדבר אנחנו יכולים לעשות גם ב-iOS, יכולים לראות איך זה מתבצע באמת ב-iOS. אז זה אותו הדבר. אז זה אפליקציה שמתאימה לשתי פלטפורמות. אז לסיכום, אחרי שראינו את האפליקציה רצה באמת וראינו אותה בשתי הפלטפורמות, אז מה שחסר לנו בעצם עכשיו, אחרי שבנינו את האפליקציה, התכנון שלנו זה לעשות את הפונקציונליות. עכשיו, עד כה אנחנו מה שעשינו זה בנינו את הממשק של האפליקציה, איך היא נראית, חילקנו את זה לסלייד מיניו ועוד כמה הפוטר שלמטה,
מה שנשאר באמת זה לשחק עכשיו עם מסד נתונים, הבסיס נתונים, ולעשות את כל החיתוכים הנדרשים על מנת להציג לו את זה בחיפוש.